היי חברים, אצל אפריליה לא היו יותר מדי חידושים השנה, קטגוריות ה-660 שלהם עברה שדרוג, היא מוצעת עכשיו במהדורה מיוחדת עם 3 קילוגרם ופחות, תוספות קרבון וכיסוי מושב, כמו כן יחסי העברה של הגיר שונו, אפריליה השיקה גם דגם חשמלי עירוני, בכלל הדגמים החשמליים העירוניים הפכו לטרנדים השנה והמון המון יצרנים שקטנועים יצאו עם כלים עירוניים כאלה. דגם הסופר בייק שלהם לא עבר שינוי השנה, אבל נשאר מרשים כמו שהיה. אופנועי המוטו ג'י-פי של מבריק ויניאליס ואליש אספרגרו הוסגו לראווה בתערוכה, ומבריק בעצמו קפץ לביקור.